בלי שאנחנו ניפטר מחמאס, אי אפשר להתקדם לשום הסדר מניח את הדעת, לא ביטחוני ולא מדיני. נוספת, והאירועים יכולים פעם נוספת להתפתח. אסור למדינת ישראל לסיים את המבצע הזו בלי שגופות החיילים חוזרים למדינת ישראל. ואם המחבלים מצד שני לא מקבלים את זה, לא מבינים את זה ולא מוכנים במסגרת של הסדרה כזאת או אחרת להחזיר גופות החיילים, הם חייבים להבין שהם יקבלו בחזרה גופות של מוחמד דף, של הנייה ושל כל הנהגת החמאס ברצועת עזה.